עם ישראל היקר, הקדוש, הטוב, נתחזק ביחד, השם ייתן לנו עוד דיבורים טובים. כבר אמרנו, כתוב בפרקי אבות, וכל העוסקים עם הציבור, יהיו עוסקים עמהם לשם שמיים, שזכות אבותם מסייעתם. מה פירוש? זכות אבותם מסייעתם, אומר הברטנורה, זכות אבותם של ציבור מסייעת את מי שעוסק עם הציבור. זאת אומרת, אם עכשיו בא רב אחד, אני לא רב, אבל בא מישהו שדורש ברבים, הזכות אבותם של ציבור, שעתידים לשמוע את הדברי תורה, מסייעת את הדרשן, כדי שהדיבורים יהיו טובים, ואז הצאצאים של אותם נשמות עליונות שכבר נפטרו מן העולם, הצאצאים שלהם שנמצאים פה, יתחזקו. אז בעזרת השם, בזכות אבותם של ציבור, בזכות הרבים, נגיד כמה דברים בעזרת השם חשובים. נדבר על הרצון. מעלת הרצון, הרצונות של קדושה. תדעו לכם, אין כמו הרצון. הרצון זה הדבר הכי גבוה שיש בעולם. זה המהות של האדם. רבי נחמן בשיחות הר"ן כותב, העיקר זה הרצון. העיקר זה הרצון, ומה שאדם זוכה תוך כדי החיים שלו, זוכה, אבל העיקר זה הרצון. ורבי צדוק הכהן מלובלין, הוא היה צדיק, בני 150 שנה בערך, הוא אומר שהגן עדן, אחרי 120 שנה, המדרגה של גן עדן, של כל האנשים, זה לפי הרצונות שהיה להם, לפי הרצונות של הקדושה שהיה להם. אז כמה חשוב העניין של הרצון, הרצון אותיות צינור, אומר רבי נתן מברסלב חידוש, אין דבר העומד בפני הרצון. מה הפירוש? אדם רוצה להיות השחקן הכי טוב בעולם, הוא יכול? לא, לא בטוח. הרץ הכי מהר בעולם, השחיין הכי מהר בעולם. לא בטוח שהוא יצליח. הוא רצה לדעת תורה בהרפה הכי טוב מכולם. לא בטוח שהוא יוכל. הוא רוצה להיות שם רוח הקודש, כמו הבבא סאלי, עושה ככה, והוא רואה מה קורה באמריקה, הוא יכול? לא בטוח. אז מה זה אין דבר עומד בפני הרצון? אומר רבי נתן, הרצון זה דבר עצמאי בפני עצמו. שום דבר לא עומד בפני הרצון. שום דבר לא מונע ממך שתרצה. זאת אומרת, אדם רוצה לחזור בתשובה, די, הוא מבין כבר עולם הזה הפקר, עוד פעם, 7,877 סרטים הוא אבא חיים, הוא סופר, והוא יודע שהוא לא מאושר, אז מה, הסרט ה-7,879, זה מה שיעשה אותו מאושר? הוא מבין שאין טעם לחיים הגשמיים האלה, בלי רוחניות, הוא כל כך הרבה קרמבוים אחר, טעם החיים קוקה קונה, הוא שתה 8,997 פחיות קוקה קונה, טעם החיים, ועדיין אין לו טעם בחיים. אז הוא יודע שעוד פחית קוקה קונה זה ממש שישנה. הוא רוצה לחזור בתשובה, אבל קשה לו. קשה לו. זה קשה, זה, הוא כבר שבוי בידי החומר, עולם של חומר, כבוד, נמצא בעולם עם אנשים, קשה נגד הזרם. אומר רבי נתן, אין דבר העומד בפני הרצון, שום דבר מונע ממך שתרצה, דבר ראשון תרצה. על יסוד של החיים של האדם זה הרצון. כמו שאדם עכשיו בונה בית, דבר ראשון עושה עמודים, יסודות. אחרי זה מונה את הבית. היסוד של היהודי, של החיים, זה הרצונות. מה אתה רוצה? וכשאדם רוצה, בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכים אותה. זה דבר ראשון, מה שבורא עולם רוצה שנרצה. רחמנה, ליבה הבעיה. השם רוצה את הלב שלנו. השם רוצה את הלב של היהודי. הוא לא רוצה עכשיו שאדם עשיר יבוא לבית הכנסת, ישים שם איזה 5,000 דולר, וירגיש בלב, זהו, הקדוש ברוך הוא, תעזוב אותי, אפילו שהוא לא יגיד את זה. הנה, נתתי לך 5,000 דולר, עזוב אותי, תן לי עכשיו את העולם שלי עם כל השטויות, ו... לא. אל תקנה את הקדוש ברוך הוא עם כסף. אדם לא יגיד, זהו, הקדוש ברוך הוא, באתי בבוקר, הנחתי תפילין, עכשיו תעזוב אותי עם השטויות שלי עד מחר, שניח תפילין מחדש. זה לא מה שהשם רוצה. השם רוצה את הלב שלנו, את הלב היהודי שנרצה אותו. ותדעו לכם שאדם רוצה,
אדם רוצה משהו באמת, אז הוא יכול ליצור מציאות חדשה של עזרה משמיים שיעזרו לו להוציא את הרצון שלו מן הכוח אל הפועל. זה גם ברע, ככה יכול להיות. חס ושלום, חס ושלום, לא מדברים על רע, מדברים על הטוב. כשאדם רוצה רע, בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו, הבן יתאמה, פותחים לו, רוצה להיות תאמה, יפתחו לו פתחים, הוא יוכל להיות תאמה. הבן יתאר, מסיין לו. אז תדעו לכם, הרצון, עכשיו למדנו, מה זה פסח שני? מה היה בפסח שני? היו אנשים טבעים לנפש אדם, קדושי עריון, שלא הייתה ברירה, היה צריך להוציא את נדב ואביהו שמתו בתוך המשכן, היה צריך להוציא אותם. אז לא הזמינו מחבש, לא, מה זה מחבש? לא הזמינו משטרה, הזמינו קדושי עריון, שיוציאו אותם מהמשכן. אז הם הוציאו את נדב ואביהו, והם נטמעו בטומאת מת. הגיע פסח, הם לא הספיקו להתאר. אז היה להם כזה צער, שהם לא יכולים להקריב קורבן פסח כמו כולם. מקריב ומתקרב, אותם אותיות, הוא מקריב ומתקרב אל השם. הם, עכשיו ודאי שלא יהיה להם עונש שהם לא הקריבו קורבן פסח, היו טמאים, היו אנוסים. אבל פי כן, הם באו למשה ואומרים לו, למה אני גרע? למה אני גרע? גם למה נחסר מהמצווה הזאת, מקרבת השם שהמצווה מביאה? למה נפסיד את השכר הגדול שלה, את החיבור עם הקדוש ברוך הוא, אומר המאור עיניים, רבי מנחם נחום מצ'רנובין, אומר ככה, מה זה מצווה גוררת מצווה? מצווה ראשון צוותא, חיבור. מצווה שיהודי עושה, מצווה גורר צוותא, חיבור עם הקדוש ברוך הוא. הם רצו חיבור עם הקדוש ברוך הוא. כתוב בתורה, רצה אדם לעשות מצווה ולא עשה אותה נאנס, מראה רב הכתוב, כמו כאילו עשה. הם לא רצו את הכאילו, הם רצו את המצווה בעצמה. הם באים למשה רבנו ואומרים לו, למה נגרע, למה נחסר, אנחנו רוצים לקיים קורבן פסח. אבל משה רבנו אומר, ומה אתם רוצים שאני אעשה? יש תורה. בתורה כתוב ביהוד, בניסן מקריבים קורבן פסח, ומי שתמם לא יכול להקריב קורבן. מה אתם רוצים שאני אעשה? אבל למה נגרע, הם בוכים וצמוכים, בוכים, רוצים את המצווה. משה רבנו אומר, טוב, תחכו, אני אשאר את הקדוש ברוך הוא, מה אני אעשה? אשאר את הקדוש ברוך הוא, שואר את הקדוש ברוך הוא, השם יתברך, מה אני אעשה? באים לי שני צדיקים, טמאים לנפש אדם, למה אני גרע? מה אני אגיד להם? הם רוצים לקיים את המצווה, קורבן פסח, והם לא יכולים, כי הם טמאים, נטמאו באונס. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תגיד להם, שבזכות הרצון שלהם, אני מוסיף מצווה חדשה בתורה, כביכול, זה לא היה בתוכנית של הקדוש ברוך הוא, אבל שם ידע את זה, התורה נסחית. תגיד להם שאני נותן להם זמן מיוחד בזכותם, לא רק להם, לכל עם ישראל לדורותיו, מי שהיה אנוס ולא הקריב קורבן פסח ראשון, כי לא הרגיש טוב, היה בדרך רחוקה בחוץ לארץ, היה אנוס, היה תממת, כל מיני סיבות שהוא אונס, תגיד להם שאני אתן להם אפשרות להקריב קורבן פסח שני בי"ד באייר. אתם שומעים מה עשה הרצון? הרצון שלהם יצר מציאות חדשה. הקדוש ברוך הוא ברא בריאה חדשה בשבילם, הוריד מצווה חדשה בשבילם, מכוח הרצון. שומעים, אתם רואים מה זה שיהודי רוצה? בוקע את כל הרקיעים. הרצון של היהודי. רצון אותיות צינור, שאדם רוצה... הוא בורא, פותח צינור של קודש, של אורות רוחניים שעוזרים לו, רוצים מן הכוח לפעול את הרצון שלו. כמה שהרצון יותר חזק, השתבח שמו הקדוש ברוך הוא.
אז כמו שאמרנו, אומר רבי נתן, אין דבר העומד בפני הרצון, שום דבר לא מונע ממך את הרצון, ואם קשה לך לרצות, אז תבקש מהשם, השם תן לי רצון, תזכה אותי שאני ארצה. תזכה אותי השם שאני ארצה, כי מי שאין לו רצון, לפחות ירצה לרצות, שם תן לי רצונות. ואז, השם יכול ליצור מציאות חדשה כדי שרוציא את הרצון של האדם מן הכוח אל הפועל. בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוריחים אותו. אומר רבנו הארי, יש נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, חמישה חלקים בנשמה שלנו, חמישה חלקים במצווה. הנפש כנגד מעשה המצווה, הרוח כנגד הדיבור של המצווה, הנשמה כנגד המחשבה, הכי הכי גבוה, זה היחידה, כנגד הרצון שבלב רעותה, דליבה, רצון שבלב הכי גבוה, רצון שבלב זה הכי גבוה, שאדם רוצה את השם, רחמנא ליבא, השם רוצה את הלב שלנו, הוא לא רוצה את החיצוניות, שאדם יבוא מבית הכנסת עם הגוף, והנשמה במקום אחר. איך אומר הבעל שם טוב הקדוש? במקום שאדם חושב, שם הוא נמצא. במקום אחר הוא אומר הבעל שם טוב, במקום שאדם רוצה להיות, שם הוא נמצא. שומעים? במקום שאדם רוצה להיות, שם הוא נמצא. אדם יכול להיות עכשיו בסן פרנסיסקו, על המים, אבל הוא חושב, כוסף, משתוקק על ארץ ישראל, אז הוא נמצא בארץ ישראל. הנשמה שלו פה, מקום שאדם חושב, שם הוא נמצא. יכול להיות אדם שעכשיו נמצא בבית הכנסת, אבל הראש שלו עכשיו, לא יודע, באיזה ספארי ברמת גן, לא יודע איפה. מקום שאדם חושב, שם הוא נמצא, מחשבה, זה המהות של אדם, משכן הנשמה. אחים יקרים, זה הנקודה, הרצון. הרצון זה מה שבורא עולם רוצה בשביל זה בנו, שנרצה אותו. כמובן, מי שעכשיו יגיד שהוא רוצה ורוב היום הוא תחת השמיכה בפוך, וכמו כמה המיטה, אז ודאי שהרצונות שלו לא מספיק חזקים, כי אם היו רצונות חזקים הוא היה עושה עם זה משהו. אבל אם הוא רוצה, אז הוא עושה מה שביכולתו, אין עליו טענה. הוא רוצה 100%, והוא עושה רק 40, אבל כיוון שהוא רצה 100, אין עליו טענה. אנחנו רוצים לרצות את השם 100%. מה שזוכים לעשות, כך אומר רבי נחמן בשיחות הר"ן, העיקר זה הרצון, ומה שאדם זוכה לעשות תוך כדי, זוכה. תראו, לא בחינם הכסף נקרא כסף. מלשון כיסופים שנחשפים אליו. לשון הקודש זה לא כמו שפה אחרת. ביפנית, אני לא יודע יפנית, אבל בטח כסף קוראים לזה צ'אן פונג. לא יודע. בסינית, פין פונג, לא יודע. בערבית, לא יודע מה. באנגלית, מאני. קודם כל אחד קבע לעצמו איזה כינוי של שם או צירוף אותיות. בלי עומק, סתמי. בלשון הקודש, כסף בלשון כיסופים. למה זה נקרא כסף? כי בני אדם נחשפים אליו. למה רוצים כסף? כי מי שיש לו כסף יכול לעשות כל התאוות שבעולם. יכול לנסוע ולצאת ולבוא ולטוס ולחום ולשתות. כסף! נחשפים אליו. אבל זה פה כל העניין. אל מה אנחנו נחשפים בעולם הזה? האם נחשפים אל הגשמיות? עוד מכונית טויוטה? או לא יודע מה, עוד מסעדה מפוארת, עוד בית עם ג'קוזי 26 זרמים, ומטבח אמריקאי ושיש ארגנטינאי, ומקרר קנדי, או שרוצים את הקדוש ברוך הוא, מה שקשור עם רוחניות. תדעו לכם, בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוריחים אותו, עכשיו יש ברור, הכל מתברר. מי השם אליי? איפה אתה? איפה את? איפה אני? כל אחד, מה אנחנו רוצים? אנחנו עכשיו נמצאים במצב כמו שהיה ערב יציאת מצרים. ערב יציאת מצרים, בזמן של 10 המכות, ממכת דם, היהודים הפסיקו להיות עבדים, קיבלו כסף, היו מוכרים למצרים מים במחיר מלא, היו עשירים. כבר פתאום יהודים קנו בתים, קוטג'ים, וילות. המצרים היו מכבדים אותם. ואז, תוך כדי 10 מכות,
נהיה שוויון זכויות, אמנסיפציה של אז, ושהגיעה מכת בכורות, משה רבנו אומר עם ישראל, תכינו עצמכם מצות, מרורים, יוצאים ממצרים. 80% לא רצו לצאת. 80% יושבו טוב, פעם היה מכוניות, מרצדס וכל מיני. אבל היה מי שעני רוכב על חמור. מי שיותר ככה יושב טוב, כמו מיצובישי, יש לו סוס אחד. מי שעכשיו הוא עשיר יותר, יש לו BMW, זה מקווה עם שני סוסים. מי שעכשיו עוד יותר עשיר. נכון, מצרים, מקום טוב, יפה, יושבים טוב, כסף, אבל הם רוצים לצאת עם משה רבנו ממצרים. הם רוצים גאולה, רוצים לקבל תורה, אז הם רוצים, אז הם יצאו ממצרים, השם עשה להם ניסים ונפלאות, יצאו עם קריעת ים סוף, וכל עם ישראל לדורותיו, כולם בזכות ה-20% האלה שהתגברו, ויצאו ממצרים. דעו לכם עכשיו, זה המצב היום. זה המצב היום בדיוק. יודרד, אייר, חודש אייר, עוד מעט רק בעומר. מה אתה רוצה? מה את רוצה? מה אני רוצה? די לנו קנינו פנטאוס באיזה ראשון לציון, אני לא יודע איפה, ברוך השם, קרמיקה הכי טובה שיש. ותואמת בדיוק את הטפטים או מה שיש בקיר, כל מיני שיגונות שיש היום בעולם הזה, מספיק, אל תעשו לדבר איתי על שום תורה, משיח, גאולה, תראה איזה פנטאוס קניתי, ברוך השם, אני עוד מעט פותח את הסניף השני של העסק, לא צריך משיח, גאולה, תן לי להתקדם בחיים, יש לי עסקים, נוסע 3 פעמים בשנה, חוץ לארץ, סקי בשוויץ, למדתי איך לגרוש סקי בשוויץ, אל תשנה לי תוכניות. יש כאלה אנשים, כל אחד עם העניין שלו, אחד עם צירות תחביב, קנה רכב, ג'יפ הרים, פעם בשבוע, בימי שישי, נוסע בערים, השני, עזוב אותי, אל תשנה לי תוכניות, גאולה משיח, אני כל יום שישי, יש לי סוסה, אני רוכב על הסוסה שלי, עם עוד 7 חברים, בערים, מדבר יהודה, אל תדבר, טוב לי, אחד יש לו יחטה, אל תשנה לי תוכניות, יש לי יחטה, טוב לי בחיים, גאולה משיח, לא רוצה לשמוע. השם ירחם, השם ירחם, יש עדיין זמן לשנות, משתנות, אבל מי שבמצב הזה הוא כמו ה-80% שהיו פעם, שלא יצאו ממצרים. וברוך השם, יש בעם ישראל יהודים טובים שרוצים לצאת מהגלות, לא כי רוצים לצאת מהצרות. הם רוצים להתחבר עם הבורא ידבח, עם התורה הקדושה, רוצים את המלכות של הבורא, מלכות שמיים, מלכות בית דוד, בניין בית המקדש. הם יזכו. הם יזכו יהודים. זה המצב היום. ברור. איפה אתה? מי להשם אליי? איפה הרצון שלנו? הרצון שלנו בעולם החומר או בעולם הרוח? זה לא אומר שמי שבעולם הרוח לא יכול, לא יהיה לו אוטו. קנה אוטו, תקנה אוטו 2029, אם יש כזה דבר. קנה אוטו, חשמרי, מיסין, מה שאתה רוצה. אבל האוטו זה רק משרת אותך להגיע מפה לשם, זה לא המטרה להראות שופוני אנס בכבישים, תראו איפה אני עומד, איפה הגעתי, אני יושב על כזה אוטו מפואר, לא בשביל זה האוטו, בשביל לעשות הצגות, אוטו כמו סוס, ייקח אותך מפה לשם, קנה אוטו יותר טוב, יותר בטוח, בסדר, אל תעשה אבל עסק יותר ממה שזה, מהעולם הגשמי, עולם החומר. אתה לא צריך לנות חומצה עם תנין ב-400 שקל, כשאתה יכול עם אותו בד בדיוק, חומצה עם נמר, באותו בד, ב-40 שקל. למה כל העניין? לראות שאני נמצא ב-I-Society, איזה I-Society? הכל שטויות, הכל דמיונות. הכל דמיונות, יש בורא עם העולם, וה-I-Society האמיתי, זה היהודי שקרוב עם הבורא. יהודי שעובד את השם בשמחה, בענווה, בהכנעה. זה הפסגה, זה ה-VIP של העולם. לא שופטי בגצים למיניהם, חברי כנסת למיניהם,
שרים רניהם, פרופסורים, כמה שיש להם תוארים, כל מיני אותיות, A, B, C, D, המציאו אותיות, M, A, B, A, שטויות, אם אין יראת שמיים, אם זה לא בא ביחד, עם עבודת השם, הכל שטויות, איך אומרים, במיץ עגבניות. אם יש לה אדם יראת שמיים, והוא גם רופא, והוא גם דוקטור, שיהיה בריא, איש עסקים, שיהיה בריא, יופי, טוב. אם זה בא ביחד עם יראת שמיים, עבודת השם, אין בעיה. אבל כשהאדם רק מטפס על איזה הר דמיוני, ששם הוא חושב שימצא אוצר, הר של כסף, מבצר של מרגניות, ושם הוא יגיע לאיזה פסגה, שיופי, כבשתי, כתבו עליי בעיתון, אני איש עסקים טוב, ופרסמו אותי פה ושם, דמיונות. כתוב בגמרא שפעם רב אחד מת מוות קניני, מה שנקרא היום. עטפו אותו בתכריכים, התכוננו לנוויה, נקבור אותו, הכל בוכים, מצטערים, היה יהודי חשוב, צדיק, ואז פתאום הבלתי יאומן קרה, והבן אדם מתעורר, זז, פחד פחדים, מזיזים את התכריכים, הבן אדם חי, חזר לתחייה. כמדומני, אבא שלו שאלתו, מה ראית שם בעולם העליון? מה ראיתי שם? הייתי שם בעולם העליון. החזירו לי את הנשמה. מה ראית שם בעולם העליון? אמר לו, ראיתי העולם הפוך. עכשיו הכל שם בשמיים הפוך על הפוך. עליונים למטה, תחתונים למטה. עליונים למטה, תחתונים למעלה. ראיתי אנשים שפה, בעולם הזה הכרתי אותם, נפטרו בשנים האחרונות, עשירים, מפורסמים, שמה הם למטה קטנטנים. פה הם היו בעולם הזה עליונים, בעולם האמת הם כאלה קטנים. וגם הפוך ראיתי, תחתונים למעלה, אנשים שפה בעולם הזה נראים אנשים פשוטים, תחתונים, בלי יותר מדי כבוד ותהילה ושם, לא עובדים, עובדים, עובדים את הבורא בשמחה, בענווה, בהכנעה, תחתונים! למעלה, שם הם למעלה, יהודים יקרים. איך אומר רבי נחמן? אל תיתנו לעולם הזה להטעות אתכם, כי העולם הזה מטעה אותנו לגמרי. העולם הזה מטעה אותנו לגמרי, אנשים לא בכיוון, הם לא בכיוון. השם יעזור, השם יעזור. תורת השם תמימה, מחכימת פתית. בואו נרמד תורה, התורה מחכימה את הבן אדם, אפילו שהוא פתית. התורה תחכים אותו, שהעולם הזה לא ירמה אותו, העולם הזה מרמה. ויהיה לך כבוד, מכונית, איזה יופי, אז מה אם יש מכונית? מה זה, פסגת בשביל לבנו? רוב האנשים העשירים, שרובם ככולם של האנשים העשירים, שיש להם רק חיי חומר, אין להם חיים מאושרים בכלל, הכל ריבים, מרוביות, הורדת ידיים, מי ינצח את מי, מי ישמיץ את מי, מי ידרוך על השני כדי להגיע יותר גבוה. לא נמצאים שם, אנחנו לא נמצאים שם, אנחנו לא נמצאים בעולם של רושם, אני ארשים את האנשים שיראו כמה טוב לי, ואני יודע בתוכו שראינו, אם עכשיו היו ממציאים מכשיר, בטח ימציאו עוד מעט כזה, מודד את מד האושר, כמו שיש מודד רחץ דם, תנשום עמוק, בודקים תוך 20 שניות, יודעים מה מד האושר, אותו דבר היו ממציאים עכשיו מכשיר מדויק, מה מצב האושר? בוא נדבר, תנשום עמוק. זהו, תוך 20 שניות יודעים את המצב של האושר שלך. תדעו לכם, היו רואים שרוב ככולם, בעלי הפנטאוזים, הרצלי הפיתוח, סביון, סביון ציקים, צפון תל אביב ציקים, קיסריה למיניהם, בברלינס, הוליווד. הרמת השמחה שלהם שואפת לאפס, רובם בדיכאון, מסכנים, צריכים סמים. 7 פסיכיאטרים, 8 פסיכולוגים, כדי להחזיק אותם בקו השפיות. אנחנו לא נמצאים שם. אנחנו רוצים שיהיה לנו טוב באמת, וטוב באמת זה ללכת בדרך השם. כי בורא עולם, הבורא של כל העולם הזה והבא, כל הכוכבים, אין מספר, כל הגלקסיות, כל כדור הארץ, שברא את כל בני האדם, את כל העצים והבעלי חיים והעופות והציפורים והדגים והאוקיינוסים, הכל
הוא נתן לעם ישראל תורה, והתורה זה כמו הוראות יצרן, תורה מלשון הוראה, איך יהודי צריך לחיות. ואם יהודי עוקב אחרי הוראות היצרן, יהיה לטוב ירושלים, גם אם אין לו IQ יותר מדי גבוה, ואין לו תואר באוניברסיטה עם כל האותיות ה-A, B, C, D, M, A, B, A, כל מיני. אם הוא עוקב אחרי הוראות היצרן של הבורא, הוא יהיה טוב פי מיליון וחצי מהפרופסור למתמטיקה, והדוקטור לפיזיקה, והשופט בגץ, שכל השטויות, אל תתרשמו מהם, הכל עולם של חומר. הכל עולם של חומר לא שווה. תראו אנשים זקנים שכבר גברו את המרץ נאורים שלהם, בני 75-80, אל תשליכני לעת זקנה, ככלות כוחי אל תעזבני. גם האנשים האלה שהיו בפסגה, איזה שופט, כולם היו פוחדים ממנו, איזה איש עסקים, איזה בנקאי, שהיה כבר נכנס לבנק, כולם עומדים דום לפניו, כי יודעים שיש לו 17 מיליון שקל בבנק, שהוא נהיה כבר בבית אבות, בבית זקנים, והשם לא ישליך אותנו לעת זקנה, אבל כבר הוא לא בקו הבריאות, וצריך שיעזרו לו כמו תינוק. אז הוא נזכר בכל מה שהיה לו בחיים, והוא מבין שהכל היה דמיונות. והוא רוצה לשנות ולהשתנות. להיות עוד פעם מחדש בלי הטעות הזאת. אבל זהו, הוא איבד את השנות נאורים. כל השנות הנאורים שלו הוא צייר שטויות. הוא טיפס על ההר הלא נכון. תראו לכם עכשיו איזה שרשרת הרים. כל הר! יש לנו בפסגה, האוצר נמצא אצלי. הוא נמצא, פה נמצא האוצר. פה, כל הר יש שם שרת, פה נמצא האוצר. ואדם עכשיו, פה שרת, עם החיים קוקה קונה, הר אחד. פה הר השני, מכוניות יוקרה. פה השרת, יכטות, סוסים, רכיבה, והוא צריך לטפס על איזה הר. איפה נתת את, את הזמן, את החיים שלו? אומרים לו, בוא, פער הזה, יכתבו לכם בעיתונים, כתבות, פה ייתנו לך כבוד, פה, הוא צריך, על איזה הר אני אתאפס, איפה אני אפנה את הכוחות שלי, והוא מתאפס. 30-40 שנה מתאפס על איזה הר, על פסגה דמיונית, בגיל 67.5, זהו, כבר יושב על מרצדס 500 SE, ויש לו בית עם 4 מפרסים. ובבית הזה יש לו ג'קוזי עם 26 זרמים כנגד יוד קי וו קי. אבל אין לו תורה, אין לו אמונה, אין לו כלום. מה שווה, גיל 67.5 כבר, הכוחות עבדו והוא מסתכל איפה אני. לא הייתי בכיוון, אבל הוא מתבייש להגיד לאחרים, אז הוא חי. The show must go on. ההצגה חייבת להימשך. אבל יהודי, אם אתה חכם, יש לך סכר, יהודיה יקרה. אם יש לך עדיין דעת ואת לא רצה כמו עיוור, אחרי השקר, תעצרו. תהיו בדרך התורה, בדרך המצוות. אישה יקרה, תתחתני עם בעל שעורך בדרך התורה והמצוות. אישה מתחתנת עם גבר, אז היא צריכה, היא כמו אחת, כמו בן אדם שעכשיו רוצה לחצות את האוקיינוס עם איזה יכטה, עם איזה אונייה. אתה עכשיו בא להצטרף לאיזה יכטה, תראה אם הבן אדם נורמלי, אם לא שטוי, אם לא שיקור, אם הוא יודע כיוון, מצפנים, אם הוא יודע מה, אני גיחת, אונייה, אז תצטרף אליו, אישה, את מתחתנת עם גבר, איפה הוא הולך, הוא יודע מה, הוא יודע איפה הוא הולך, איפה הוא מוריך את האונייה, עוד מעט יהיו ילדים, איפה הוא מוריך אותם, מה, רק מכוניות, רק כסף, תענוגות, זה לא כיוון טוב, אי אפשר להצטרף, לסמוך על אחד כזה, שזה מה שיש לו. גם אתה, גבר, בוחר אישה, מה אישה, רק תצוגת אופנה, שתראו אותי איך אני יפה, לא בשביל זה, כך אישה של בית, תהיה אימא טובה לילדים. חבר, אחים יקרים, תראו מה זה, תראו משפחות של דתיים, שהם 10 ילדים, לתפארת, איזה יופי. מה יותר טוב, 2 ילדים וטוקי,
וירד פה וירד שם, אף אחד לא זה מזים את העין מהפלאפונים, יש להם בית ארבע קומות, ירד אחד צריך לחפש מחבואים, שחק מחבואים עד שמוצאים את הירד בכל הדירות האלה, איפה אני בקומה הזאת, בקומה הזאת, ואף אחד לא מדבר עם אבא שלו, קום בטלפון, אבא, כן, איפה אתה? אני בקומה השלישית, ואיפה אתה אבא? אני קומה שנייה, טוב, נתראה בשבוע הבא נתראה. איזה מין חיים אלה? חומר, בלי תקשורת, בלי אהבה, בלי לב. הרצון, נחזור חזר איפה שהתחרנו. יהודי צריך שיהיה לו רצונות של קדושה. רצון טוב, אני רוצה את האמת! אני רוצה את האמת, לא אתן שיעבדו עליי! רוצה את האמת של החיים, גם אם לא לימדו אותך, תבקש את האמת! מה מטרת החיים באמת? יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה שהתברר והתאמת של אדם מהחובתו ברומו ושמה באתי לעולם. לקנות כמה שיותר מכוניות, מאכול כמה שיותר סטייקים, או במבה, או ביסלי, או קרמבויים. שיכתבו עליי בעיתונים כמה שיותר, לעשות רושם על האנשים, לדרוך על כמה אנשים שיותר שאני אוכל לטפס יותר גבוה, בשמה באתי לעולם הזה בכלל. אז אותנו לימדו שאדם בא לעבוד את הבורא ברוך אלוהינו שבראנו, מכבודו לדעת את הבורא, להתחבר איתו, לכבד אותו, לעשות את הרצון שלו, לייצג אותו פה בעולם. אין לך דבר כזה גבוה כמו זה. ברוך אלוהינו שבראנו מכבודו, בעזרת השם. בעזרת השם, בעזרת השם. אנחנו רוצים את הבורא, רוצים את האמת. גם מי שלא התחנך בדרך האמת, קיבוצניק, קיבוץ השומר הצעיר, שומר הזקן, שומר המבוגר, כל מיני, לא חינכו אותך. תבקש את האמת, תרים אליי עם השמיים בתוך המטעים של הקיבוץ, בורא עולם, תדריך אותי, תנחה אותי. אתה לא מאמין, תגיד, השם, אם אתה קיים, תן לי סימן, תקרב אותי אליך, תראה לי שאתה קיים, תפתח פה, דבר עם הבורא. קשר לך, תרצה. תרצה את האמת, תרצה את האמת, תרצה כל אחד בדרגה שלו, צריך שירצה יותר. בעזרת השם, בדרך שאדם רוצה ללך, בא מוליכים אותו, השם יזכה את כולנו, שנרצה טוב, נרצה לעשות טוב, בין אדם והמקום, בין אדם וחברו, נרצה שיהיה אהבה ואחווה ושלום ורעות בין בני האדם. בורא עולם שם אותנו פה נציגים שלו, כי הוא רוצה שהעולם הזה יהיה מיושב בבריאות טובות, הוא רוצה שיהיה עולם של טוהר, של חסד, של קדושה, של טהרה, של צניעות, של אהבה, של חיבור, של ידידות, של עזרה הדדית, עולם חסד ייבנה. בוא נוציא, נעזור הבורא, שיצא הרצון שלו מן הכוח אל הפועל, עד אחרי 120 שנה, נגמור את התפקיד שלנו כשגרירים פה בעולם הזה, נענה לעולם עליון, ישאר לנו את הבורא, יתברך, שאר אותנו, בני, מה עשית בעולם שהיית? בורא עולם, הצגתי אותך, עשיתי את הרצון שלך, חיבדתי אותך, חיבדתי את הרצון שלך, אומר רבי שמעון בר יוחאי, פרשת ויגש, מדרש תנחומא, בניי, הבו מכבדים את המצוות, שהמצוות הן שמוחי, אם כיבדתם אותם, כמו שאת כבודי כיבדתם, אם בזית אותם, כמו שאת כבודי בזיתם. שומעים? באנו לכבד את הבורא, אבל הבורא עומד בשמיים, איך נכבד אותו? יש לו שליח, שליחים פה. מי הם השליחים? המצוות. אתה מניח תפילין, זה שליח של השם, אתה חיבדת את מי ששלחת את המצווה הזאת. אתה שומר שבת, אתה מכבד את הבורא שנתן את המצווה, אתה מכבד את הרצון שלו, רצונו של אדם כבודו, רצונו של מי, אתה רוצה לכבד מישהו, תעשה את הרצון שלו, אתה רוצה לכבד את הבורא, תעשה את הרצון שלו. מה הבורא רוצה? אומר, קריהו נביא פעם היה בשמיים אצל הבורא, התברך, ירד חזרה לארץ, שאר אותו אחד התנאים, אחד הצדיקים, מה הקדוש ברוך הוא אמר עכשיו, אתה חוזר מהשמיים, מה השם ידברך אמר? אז הוא אומר, הקדוש ברוך הוא אמר ככה, שאני אגיד לכל עם ישראל, בניי, כלום חסרתי דבר שאבקש מכם? הכוונה היא, מה, חסר מה, אני צריך מכם משהו, הקום שלי, אני חסר משהו? מה בכל זאת אומר הקדוש ברוך הוא שמבקש מאיתנו, שתאהבו זה את זה, תכבדו זה את זה, ותהיו יראים זה מזה. אתם שומעים מה הבורא יתברך רוצה? תראו מה הוא רוצה, איזה בורא טוב! מה הוא רוצה? שנכבד אחד את השני!
שנאהב אחד את השני, שנהיה יראים אחד מהשני, אתם שומעים איזה בורא טוב יש לנו? זה הדרך שלנו. מי שעורך בדרך של הבורא טוב לו בעולם הזה, טוב לו בעולם הבא, יהיה טוב לו בחיית המתים, נצח נצחים, אין קץ ואין סוף. ומי שעורך בדרך הבורא, טעה, הוא לא יודע, יטעו אותו, יפינו אותו, לא לימדו אותו, מרד חד ושלום, יהיה לו רע בעולם הזה, רע בעולם הבא. אין לו תחיית המתים, מפסיד את כל הקופה. בניי, בואו נעשה רצון השם, בואו נכניע את עצמנו על הבורא. זה לא איזה... זה מפקד. זה הבורא יתברך, ברא את כל השמיים והארץ, כל השמש, ירח, מיליארדים של כוכבים. זה רק התחתית של העולמות שהשם ברא כל המיריים, מיליארדים של הגלקסיות שיש בעולם. זה רק התחתית של העולם הכי נמוך, של עולם העשייה, ואחרי זה של עולם היצירה, ואחרי זה עולם הבריאה, ועולם הצירות, ואחרי זה יותר גבוה, ויותר גבוה, ויותר גבוה. והבורא יתברך גבוה מהר גבוה, אין סוף. אתם יודעים מה זה לכבד את האין סוף? זה אמרתי לכם, תזכרו שלא תגידו שלא ידעתם. זה הפסגה של העולם, ה-I Society. ה-VIP של העולם זה היהודי שמכבד את הבורא, עושה את הרצון שלו, שומר את התורה והמצוות, בשמחה, בענווה, בהכנעה, מייצג את הבורא, מוציא מן הכוח הנפר את הרצון של הבורא פה בעולם הזה. זאת אומרת, כמו שאמרנו מקודם, הקדוש ברוך הוא, מה הוא רוצה? עולם של תואר, של שמחה, של ידידות, של נעימות, של אהבה, של שלום, של חיבור, של צניעות, של ענווה. שהעולם יהיה מיושב בבריאות טובות. אז מי שעוזר שהרצון של הבורא הזה יצא מן הכוח הנפון, הוא חי ככה, הוא ענה וצנוע ושמח וישר, ועושה חסד, והוא משפיע טוב על הסביבה, שגם הם יהיו כאלה. זה הפסגה של העולם. זה הפיבורו אחד הגרואיסט, אנוכי, תופס לו איזה פינה ולא מבין אותו כלום. הוא עושה סקי וכדורגל וכדור אף וכדור בטן, כדור אף, כדור אוזן, כדור עין, כדור... זהו, אני. אחרי 120 שנה הוא ימות, גם הוא ימות. מה יהיה איתו? עם מה יעבור השמיים? עם כדורים? כדורים לא תורה, מצוות, מעשים טובים. השם ידכה כל אחד ואחת מאיתנו, שנחיה נכון, גם מי שטעה, הקדוש ברוך הוא כזה טוב, כזה רחמן, הוא מקבל גם את הטועים. אפילו שאת האדם טעה מיליון פעמים, ונפל 1,017,000 פעמים, ועשה הכי לא טוב בעולם, ימינו פשוטה מקבל שווים. כי לא יחפוץ במות הרע, שהשם לא חפץ שהרשע ימות. כי אם בשובו מדרכו וחיה, השם רוצה שהחי ישוב בתשובה. רק מה אתה צריך להיות גבר? מה זה גבר? לא אחד שמרביץ ברחובות. תיזהרו ממני. גבר, זה שון גובר, מתגבר על יצרו. גבר, איך אומרים בסניחות? עמוד כגבר והתגבר להתוודות. הנחת האם תהיה גבר, תתוודא, תגיד, טעיתי, חטאתי. איתו אותי, לא חייתי נכון. תהיה גבר. תשתנה לטובה. כולנו, גם אני, כל אחד במצב שלו, במדרגה שלו, מהמקום שלו, נטפס עוד ועוד ועוד. נגיע קרוב אל הבורא. ונזכה שבזכותנו העולם הזה יהיה עולם של טוהר, של ענווה, של שמחה, של שלום, ידידות, אחדות. אני ואתה נשנה את העולם. גם את, כל אחד, יתחבר עם חברים טובים וביחד נשנה את העולם, נתפלל עליו שיהיה עולם של תואר, של אמונה, עולם של תשובה, תשובה זה תשובה, תשוב, היי, זה מלכות, נשוב, נקבל על עצמנו את המלכות של הבורא יתברך, אמן, כן, יהי רצון. נדבר כמה... דקות בעזרת השם, הרבי שמעון בר יוחאי. ואמרתם כל אחי, רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי. איי, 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 אין כזה דבר.
כמיליון יהודים באים כל שנה ושנה, 700, 800, 900 אלף, בתוך יממה, שתי יממות, רק בעומר רבי שמעון בר יוחאי. אף אגב די הוא לא חזה, הוא לא רואה, אבל המנשמה מרגישה, רבי שמעון זה משהו מיוחד. רבי שמעון יעזור לי בתיקון הנשמה, שם הישועות שלי גם נמצאות. על ידי רבי שמעון יוכל להתקדם בחיים, להתקרב על הבורא, להיוושע בכל מיני ישועות. שתדעו, אין לנו שום השגה במדרגה של רבי שמעון בר יוחאי. כמה שאנחנו חושבים שהיה גדול, זה לא זה לא פתן. אנשים היום, מה נגיד? יש גדולי דור, הגדולי דור שלנו, הרב עובדיה, הרב ישיב, הרב אוזנר, ובדור הקודם, החזון איש, הסטייפלר ועוד. האנשים מהשורה לא יודעים את גדולת המעלה שלהם. מה אתם חושבים? מי שיושב בכנסת, זה חבר כנסת, זה שר, הוא מייצג, הוא במדרגה, הוא בכלל לא במדרגה, בכלל לא במדרגה. בכלל, לא רוצה להגיד, כמה גדולי ישראל היו ענקיים. תלכו לבבא סאלי, תלכו אחורנית רבן איש חי, עוד יותר רבן שם טוב, הגאון מווילנה, תלכו אחורנית, רבנו ארי ועוד, ורשי הקדוש, תקופת הגאונים, האמוראים, נגיע לרבי שמעון. רבי שמעון בר יוחאי, אין לנו שום השגה, זה מדרגה שנבין קצת. הבן שם טוב הקדוש, קודש הקדשים, הנרי גר בן שם טוב, הוא שלח פעם את גיסו, הגיס שלו רבי גרשון מקיטוב, אל ארץ ישראל לירושלים, לפגוש את אור החיים הקדוש, את רבי חיים בן עטר. ראיתי את האיגרת, הוא כותב לו, אחרי שהוא הגיע לירושלים, רואה את רבי חיים בן עטר, אומר לו, כבוד הרב, הבן שם טוב, גיסי היקר, הרב, ראיתי את הישיבה של אור החיים הקדוש עם התלמידים, ותאמין לי, כך הוא אומר, כל החכמי ירושלים הם חכמים, כולם כקוף בפני האדם ביחסית רבי חיים בן עטר, אור החיים הקדוש. פחד פחדים. כזה מדרגה הוא היה פחד פחדים רגיע, אבל זה מה שכתוב שם. אותו אור החיים הקדוש שחי לפני 300 שנה, הוא הגיע בראשונה בחייו למירון רבי שמעון. שמעון נפטר לפני 1800 שנה ויותר קצת. רבי חיים בן עטר ירד מהחמור בתחתית ההר, ולא היה כביש אספלט כמו היום. ירד בתחתית ההר, ומהתחתית ההר עד הציון של רבי שמעון, הכל היה קוצים ואבנים וברקנים, והוא הלך על ארבע. רבי חיים בן עטר, שהעיד עליו רבי גרשון מקיטוב, שכל חכמי ירושלים כקוף בפני אדם ביחס אליו, הוא בעצמו ירד מהחמור בתחתית ההר וזכר על ארבע מתחתית ההר, על האבנים והטרשים, הבגדים שלו נקראו, וכל הדרך הוא זועק, לקח לו איזה שעה שלמה, וכל הדרך הוא בוכה וזועק, איך אחד כמוני, כשפן כמוני, יבוא אל מקום אש הרבת ונהבת אצל רבי שמעון בר יוחאי, וכל הדרך הוא בוכה ודמעות, והגיע עם בגדים קרועים עד רשבי. איפה אנחנו? איפה אנחנו בתמונה? אנחנו, אין לנו גרם השגה מי זה רבי שמעון בר יוחאי. רבי חיים בן עטר היה לו קצת, היה לו הרבה הבנה מגדורת רבי שמעון, הוא זעק אי אפשר לתאר. ואנחנו באים לרבי שמעון, כוס קפה, עוגה. רבי שמעון הוא ענק, אין לנו בשכל הקטן שלנו אפשרות להשיג מי זה רבי שמעון. אחים יקרים, רבי שמעון בר יוחאי, אב שמעון לוי אומר, נעשה אדם נאמר בעבורך, מה שבורא עולם אמר בבראשית, נעשה אדם בצלמנו, קדמותנו, וירדו בדגת הים, ובעוף השמיים וכו'. נעשה אדם, כשבורא עולם אמר נעשה אדם, הוא רצה לברוא אדם, הוא רצה שיהיו אנשים כמו רבי שמעון בר יוחאי. העולם נברא בשביל אנשים כמו רבי שמעון בר יוחאי. מה היה עם רבי שמעון בר יוחאי? הוא אמר, לפני שהוא נפטר, אמר, אני לדודי, ועלי תשוקתו. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא משתוקק אליי. למה הקדוש ברוך הוא משתוקק אליי, אומר רבי שמעון? כיוון שאני לדודי, כל האני שלי
נתתי לבורא יתברך. אז זה כמיים הפנים מן הפנים, מידה כנגד מידה, אני קום קורי נתתי לבורא! אז השם יתברך, גם כן, חשקו, עראי תשוקתו. שבאים לרבי שמעון, זה לא העיקר לקבל ישועות. נכון, כדאי הוא רבי שמעון בר יוחנן לסמוך עליו בשעת הדחק. כמה אנשים נושאים, זה... כרכים, ספרים, אלבומים, ספריות שלמות. של אנשים שנושאו, מחרת סרטן נעלמה. לפני שנה נפטר, שנה וחצי נפטר אחד קרום עובדיה. עובדיה מצאו לו גידור בראש. גידור אמרו לו, הרופאים, זהו, עוד בעת אתה כבר מסתרק מן העולם. הוא בא לציון של רבי שמעון, רבי שמעון, אם אתה מרפא, אתה ממריץ עליי טוב, אני מתרפא, אני נהיה עבד שלך, עבד שלך. ודרך נס המחרה נערמה, והוא מעל שנים היה כמו עבד של רבי שמעון, מכין שם סעודות, יום יום, שלוש סעודות, בוקר, צהריים, ערב, כל הבאים, כל דכפין, אוסף כסף, מכין סעודות, אוסף כסף, מכין סעודות. מאות, מאות מיליונים, אי אפשר לתאר כמה ישועות, כמה ישועות. רבי שמעון בר יוחאי. כדאי הוא רבי שמעון בר יוחאי לסמוך עליו בשעת הדחק. ואף על פי כן, האמת היא שזה לא הסיבה שאנחנו צריכים לעבור לרבי שמעון. רק בשביל להביא רבשה, שאני אחזור הביתה עם ישועה. אחד, יש לו 100,000 שקל חוב, הוא צריך לרבי שמעון, תמריץ טוב ועדי שאני אחזיר את החובות, חוזר הביתה, פתאום מפה דוד משה מסבא אסתר, קיבל 100,000 שקל, איזה יופי, בזכות רבי שמעון. ואחד, יש לו מחלה, והשני ככה, טוב, יופי, ישועות, מקיפות, ערפים, רבבות, מיליונים. אבל יש דבר יותר עמוק. אנחנו צריכים לעבור לרבי שמעון בשביל לבקש מהשם, תעזור לי, שאני ארך בדרכיו של רבי שמעון, משהו, שאני אקבר משהו. רבי שמעון בר יוחאי אומר, שנו מידותיי, תלמידו את המידות שלי, את התורה שלי. רבי שמעון בר יוחאי, למה נאמר עליו, נעשה אדם נאמר בעבורך? האדם נמצא פה בעולם הזה במבחן, שעולם הזה... איזה יופי, ממתקים, כל מיני פרחים, כל מיני תאוות, מאחרים, רק ביתר, לא מדבר על דברים שאסור. אדם יכול לשקוע בעולם הזה, עולם החומר, שוכח מהרוח, מהבורא יתברך. רבי שמעון בר יוחאי, תרומם מהמקום, היה במערה, במערה שנים, היה במערה שנים, בלי חומר, בלי גשמיות, הוא זיקך את החומר, הכניע את החומריות לגמרי, הנשמה שלו, ניצחה את הגוף, הכניע אותו, איך אומרים? נוקאוט. רבי שמעון בר יוחאי היה לגמרי רוחני, והיה מוסר נפש, גיבור ואיש מלחמה, בדעת תורה תמימה, הוא נלחם בשביל להעמיד את התורה, שהרצון של הבורא יתברך יתקיים פה בעולם הזה, הוא נלחם בשביל רצון השם, ועם הרומאים, הרומאים רצו להעביר את עם ישראל על דתם, רבי שמעון בר יוחאי נלחם ברומאים, הוא עשה מה שצריך כדי שהתורה, שהרצון של הבורא יתברך יתקיים וימשיך ויתקיים פה בעולם הזה. לכן, רבי שמעון בר יוחאי זכה בכזאת מדרגה. רבים עשו כרבי שמעון בר יוחאי ולא ענתה בה. רבים לא, אבל מעטים זכו, היו צדיקי עולם שזכו. עזבו את כל העולם החומר, מסרו נפש, וזכו להגיע למדרגות גבוהות. אחים יקרים, רבי שמעון בר יוחאי, רשב"י אותיות רבי יצחק בן שלמה. רבי יצחק בן שלמה, זה רבנו הארי, אותיות רשב"י. רבי שמעון בר יוחאי בא בגלגום בנשמת רבנו הארי. רבי ישראל בר שם, רבי ישראל בר שם אותיות רשב"י. רבי ישראל בר שם טוב, רבי ישראל בר שם אותיות רשב"י. הנשמה של רבי שמעון בר יוחאי, אחרי שהייתה אצל רבנו הארי, באה עוד פעם, אצל בר שם טוב. ורבי שמעון בר יוחאי, גימטריה מדויקת, רבי שמעון בר יוחאי, רבי נחמן בר שמחה. מדויק. רבי שמעון בר יוחאי, רבי נחמן בר שמחה. זה רבי נחמן מברסלב. הנשמה שלו באה עוד פעם, ברבי נחמן.
אז תדעו לכם, באותו קו, כולם עבדי השם, כל אחד העיר נקודה בעבודת השם, אנחנו צריכים להתחבר עם כולם, לאהוב את כל הצדיקים, את רבי שמעון, ואת רבנו הארי הקדוש, ואת הבעל שם טוב, ואת רבי נחמן, כל הצדיקים שביניהם, ואחריהם את כל הצדיקים צריכים לאהוב. אומר הזוהר הקדוש דיבור, שאם לא היה כתוב אותו, אי אפשר לומר. פחד. מן יהיו פני האדון השם? מן יהיו, מי הוא? פני האדון השם. דה רשבי, זה רשבי. מה זה פני האדון השם? השם אין לו גוף, אין לו דמות הגוף. מה הכוונה? פני האדון השם זה רבי שמעון. רבי שמעון נקרא פני האדון השם. מה הכוונה? הרבה פירושים יש. משהו. פני האדום השם זה פנימיות רצון השם. מי מייקצג את פנימיות רצון השם בעולם? דרש בי. אתה רוצה לדעת פנימיות רצון השם? זה רבי שמעון. מן פני האדון השם, פנימיות רצון השם? דרש בי. אבל כיוון שרבי שמעון בר יוחאי נקרא פני האדון השם, אז התורה היא תורה נביאים כתובים זוהר, הכל מתחבר, הכל מחובר, תורה נביאים כתובים זוהר, מדרשים, הכל יחד. הרבי שמעון נקרא פני האדון השם. כמו שהוא נקרא פני האדון השם, אז כתוב ככה, רואים בתהילים יום יום, דרשו השם ועוזו, בקשו פניו, תמיד, צריך לבקש את פני השם תמיד, פנימיות רצון השם, לא חיצונית, מה השם רוצה ממני באמת, בעומק, פנימיות רצון השם, בעומק, מן פני האדון השם דרש בי, אז דרשו השם ועוזו, בקשו פניו תמיד. מי זה פניו פני, פניו פני אדון השם? זה רשבי. הדרשו פניו תמיד, תמיד, כל השנה מבקש את רשבי, רק ורק בעומר. ועוד, כתוב, שלוש פעמים בשנה יראה קור זכורך את פני אדון השם. שם באים להר הבית, לירושלים, בזמן שבית המקדש קיים, כתוב, ולא יראו פניי ריקם, שבאים לראות פני השם, לא באים ריקם. כל אחד יביא קורבן, חגיגה ועוד. ולא יראו פניי ריקם, אתה בא לראות את הפנים שלי, ולא יראו פניי ריקם, תביא קורבנות וכו'. או הכבל שכתוב, ולא יראו פניי ריקם, גם הרשבי נקרא פני השם, אז שבאים לרשבי, גם על זה נאמר, ולא יראו פניי ריקם. אל תביא לרשבי ברק, אל תבוא ריק. תבוא עם זוהר, סיימתי פרשה, סיימתי חומש, סיימתי את כל הזוהר, אל תבוא ריק! תבוא עם קבלות טובות, מקבל להצביע לשנה הבאה שאני מסיים את הזוהר, אך תבוא ריק ולא יראו פנה ריקם. אז אחים יקרים, רק בעומר, מה נגיש כל כך הרבה, מה נגיד על המערכה רק בעומר, זה לא פשוט, זה לא פשוט. תיקון העולם, הרבה מתיקון העולם נעשה על ידי ובזכות רשבי. אולי נגיד משהו קצר. אליהו הנביא אומר, רבי שמעון בר יוחאי, בגין חיבור הדירך, בזכות החיבור שלך, יפקון מן גרותה ברחמים. יצאו מהגרות ברחמים. עוד ראשון, בגין ספר הזוהר, יצאו מהגרות ברחמים. פעם כתוב, בגין חיבור הדירך, בזכות החיבור שלך. פעם כתוב, בזכות ספר הזוהר. למה שני הראשונות? תדעו לכם, שאליהו הנביא רמז לרבי שמעון בר יוחאי, מה זה בגין חיבור הדירך, החיבור שלך? הוא לא התכוון רק על חיבור של ספר הזוהר, הוא התכוון על החיבור של החברים, שרבי שמעון בר יוחאי שאמר, ענן בחביבות אתריה, כל מה שהשגנו החברים, הזוהר הקדוש, כל האור הזה, האמת שירדה דרכנו, זה בזכות חיבור הדירך, בזכות שרבי שמעון בר יוחאי, אין לך את הכוח, את הענבה, את ההכנעה, את הסיעת הדשמיה, לעשות חיבור ודיבוק של החברים, רבי אבא, רבי אלעזר, רבי יצחק, דיבוק של חברים, היסוד של ספר הזוהר זה החיבור הדירך, החיבור שלך, אהבה. תנו לכם אחים יקרים, אהבת חברים זה היסוד של היהדות. אהבה גימטריה 13, אחד גימטריה 13. איפה שיש אהבה בין עם ישראל, בין איש ואישה, הורים, ילדים, חברים, מקשיבים. איפה שיש אהבה, יש אחד, השם אחד נמצא שם. יש פירוד, הקדוש ברוך הוא לא נמצא. איפה שיש מחלוקת, השם לא נמצא.
אחים יקרים, רבי שמעון בר יוחאי לא רוצה רק שנבוא ונבקש ישועה. רבי שמעון תמריץ טוב ועדי, והשם דרך תן לי ישועה בזכות רבי שמעון. זה טוב, יופי, אשרנו מאמינים. כל הולכת לרופאים סתם וכל מיני דברים. עורכי דינים, לא יודע, באים ישועות, רבי שמעון מצוין. אבל רבי שמעון רוצה שנקבל את הדרך שלו, את התורה שלו, את המידות שלו. לא יכולים הרבה, אז קצת. לא גז, אז מעט, אבל משהו. ורבי שמעון בר יוחאי אמר, ענן, כל החבורה שלי בחביבות התריא, הכל תלוי באהבה. אחים יקרים, בואו נלך בדרכו של רבי שמעון בר יוחאי, גם נתחזק בלימוד הזוהר הקדוש, והעיקר אהבה, אהבה, אהבה. איפה שאהבה, השם אחד נמצא, נעשה אהבה בבית, בין איש ואישה, נעבוד על זה, נוותר, נוריד את הראש, נעביר על המידות, בבית הכנסת, אהבה בין החברים, בכל מקום, בכל מקום, איפה שבמקום העבודה, כל אחד איפה שיעשה אהבת חברים, בזכות אהבה, שאוהבים אחד את השני, השם יתברך יואב אותנו, כי המסירת ישרים כותב אין הקדוש ברוך הוא אוהב אלא מי שאוהב את הבנים שלו, את עם ישראל. כשיהודי אוהב את עם ישראל הוא בעצם אוהב את הבורא, כי מי שאוהב את השם יתברך הוא אבא, אתה אוהב את האבא? אם באמת אוהב את האבא, אתה אוהב גם את הבנים שלו. אתה אוהב את אבא שבשמיים באמת? מה המבחן? אתה אוהב את הבנים שלו. מי זה הבנים שלו? עם ישראל. מי זה עם ישראל? ספרדים, אשכנזים, תימנים, כולם. בואו נתחזק בזכות רבי שמעון בר יוחאי, באהבת ישראל, נאהב כל יהודי, נאהב את השם יתברך, נלך בדרכו של רבי שמעון, לא ניתן לעולם הזה להטעות אותנו, העולם הזה מטעה, עולם החומר מטעה, ניקח מהעולם החומרי רק מה שצריך, השאר זה רוח. ונזכר לרצות, נעבוד על עבודת הרצון, נרצה לרצות השם, דרך שאדם רוצה ללך, בא ומריחים אותו, זכות רבי שמעון בר יוחאי, תעבוד לכל עם ישראל, מיבשה, תשועת עולמים, אפה מהשם יפה רצת אויבינו, שונאינו, מבקשי רעתנו, מבית ומחוץ, בזכות רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר ויותם בן עוזיהו, וכן ירצון ונאמר אמן.